המסע לארץ המצה, מאת יגאל מגן. אתמול, לפני השינה, כשעצמתי עיניים, שמעתי קול מוכר שאמר, הטיסה לארץ המצה יוצאת בעוד 5 דקות. כל הנוסעים מתבקשים לעלות. כשעליתי למטוס, קיבלו את פניי 2 דיילות חייכניות, שהראו לי איפה לשבת. אחרי שישבתי בנוחות וחגרתי את חגורת הבטיחות, המטוס המריא ואני הבטתי מבעד לחלון. ראיתי שעברנו מעל ים גדול בצבע כחול ומתחת ל3 משות. ואז נחתנו בארץ מיוחדת במינה, בה פגשתי עכברה שנתנה לי מתנה, ואמרה לי שבתוכה אמצא את כל מה שאני רוצה. אחר כך פגשתי עוד יצור לא ברור, שסיפר לי סיפור, ואחר כך רכב על צב. צו הרוד שצבעו התחלף לזהב. מעניין את מי אפגוש עכשיו, חשבתי. ואז שמעתי קול של תרנגול, שאמר בקול גדול. בוקר טוב, הגיע הזמן להתעורר. פקחתי את עיניי ורצתי מהר למטבח, לספר לאמא את החלום לפני שאשכח. אמא חייכה עליי ואמרה, היה לך חלום נהדר. מעניין על מה תחלום מחר.